בוא שב. אל תגיד, שמענו את זה כבר. אל תגיד את זה. עמים שלמים תולים מבטם באופק. אוקיי, אז לכל מי שהגיע פה הערב, אהבה, א' ה' ב' ה', זה יוצא 13. יש רצון לשתף אתכם באיזושהי תובנה. מסיימים את התפילה. והיה ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. ולכאורה קשה הדבר כי יש הרבה שמות לשם. איך יהיה שמו אחד? אוקיי, שימו לב, זה קשור לאהבה. אחד זה גם 13. אהבה זה גם 13. אהבה, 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 אהבה. כאן כל החבר'ה שבבניין זוכים ליחס מצוין. בבית הכנסת בין המניין יש כמה שקראו קוראן. אני מכיר את כל השכנים ומקשר שמות לפנים. כדאי לקרוא לילד בשמו. שגרים ביחד, שגרים ביחד.